נבין. רבותיי, אז ימלא שחוק פינו, יום אחד יבוא וכולנו נבין שהכל היה רק טוב. שאנחנו נתלה את ביטחוננו במי שאמר ביה עולם, שאנחנו נחיה בהבנה ברורה שיש רק אחד שמנהיג את העולם. רק אחד, רבותיי, אחד יחיד ומיוחד. אין שני לו. כשהדיין אמר ככה, זה מהשמיים יטו אותו לומר ככה. כשהשופט אמר ככה, מהשמיים סיבבו לככה. שאותו אדם הלך לאותו בית, שמעתם מה היה השבוע, השם יצילנו, ימח שמם של שונאי ישראל, עם כל הטילים האלה שהם יורים, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. רשעים ארורים, לא יאומן כי יסופר. מסכן, שמעתי שזה חסיד אחד, נפטר איזה חסיד אחד מסכן מטיל, באשדוד. אתם יודעים מה היה הסיפור? הוא היה צריך להיכנס לתוך הממד, לתוך המקלט, חדר מיגון, אז הוא נתן אישה אחת להיכנס לפניו, אמר לה, כנסי, כנסי, אני אכנס אחרייך. היא נכנסה, הוא נשאר בחוץ, הוא קיבל את הטיל. אולי מישהו ישאל, למה ככה? אתה יודע למה? כי הוא היה צריך ללכת ולא היא. למה? הוא יודע, אנחנו לא עורכי דין שלו. למה הגיע לאותו אחד ככה? אני לא יודע גלגולים. לא למדתי שער הגלגולים, אני יודע. אבל אני יודע דבר אחד. לעולם, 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 מי שצריך להיות באותו מקום, שם הוא יהיה. רגלוי דאיני שינון ערבין ליום הדין. לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. זה כמרה מפורש משכת סוכה. הרגליים של הבן אדם הם ערבים לאדם ביום הדין. הם חתמו לקדוש ברוך הוא ערבות. מתי שצריך למות, אנחנו ניקח אותו בדיוק לנקודה שהוא צריך למות שם. מי שלא צריך להיות שם, פשוט לא יהיה שם. רבותיי, לכל כדור ולכל טיל יש כתובת. השבוע ביום הזיכרון שמעתי סיפור, הזדעזעתי. בן אדם סיפר ברדיו, אומר, אתם לא מבינים מה קרה לי, אומר, מה, לא זוכר איזה מלחמה הוא דיבר, ששת הימים, לא זוכר איפה. הוא אומר, בן אדם מבוגר, הוא אומר, היינו בזה, והיה לנו כל מיני דברים שם, בתוך תא מטען שם, של הטנק, של הנגמש. אז הוא אומר, אתה יודע, הטנק, הנגמש עובד, והדברים היו על הנגמש, ודברים זזו, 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 ואני רואה, היה שם תנך, תנך מלא, והתנך ככה זז, והתנך נפל על הרצפה. אנחנו בתוך מלחמה, בתוך בלגן, פגזים עפים. אתה יכול להגיד, וואלה, מלחמה עכשיו, מה תנח על הרצפה? הוא אומר, לא היה לי לב, מה זה תנח על הרצפה? אני עוזב את הכל, נו, שנייה, אני מרים את התנח. הוא אומר, שהרמתי את התנח, עבר לי מעל הראש טיל. הוא אומר, אם לא הייתי מתכופף, לא הייתי יכול להתכופף יותר. אתם מבינים מה שזה? אז מה, אתה מבין? עשית משהו למען הבורא יתברך, הקדוש ברוך הוא מציל אותך, בן אדם. אנחנו לא מבינים כלום. מה נודני כזה עכשיו בא לי, נעשה לו חסד, ניקח אותו, נעשה לו, לך תדע, זה אולי הרגע הזה עכשיו פדע אותך ממוות, מה אתה יודע מה החיים שלך? וזה בעדה, אני הזה ושיגיע לך את המוח ודווקא לא נתת את הדקה וזה יציל לך עכשיו מהצרה הבאה שלך. מה אתה מבין מהחיים שלך? רבותיי, תדעו לכם, לפני שזה מגיע ושולחים לך מהשמיים את המתנה כמו שאומר הזוהר, ועשית את זה, וואלה, זה מאוד קל. אחרי שהבעיה מגיעה, קצת, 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 ואני אומר בלשון קצת, קצת הרבה, קשה כבר לצאת מהבעיה. אז מה אנחנו מבינים מהחיים שלנו? הכל טוב. כל מה שקרה, הכל טוב. אז ימלא שחוק פינו. אדם לעולם יהיה רגיל רק לברך את השם. אברך את אדוני אשר יעצני אף ללא תסתירוני חיליותיי. אפילו שללא תסתירוני חיליותיי. אברך את השם. אני מברך אותך, ריבונו של עולם. לא משנה. איך כתוב שם בחזל? דוד המלך אומר, כוס ישועות עשה, ובשם אדוני יקרא. ישועות, יש לי ישועות, אני קורא בשם השם. צרה ויגון נמצא, ובשם אדוני יקרא. לא משנה, מה שאתה רואה, תמיד יקרא בשם השם. זה משנה מה? הכל זה מאיתו יתברך, מפי העליון לא תצא הרעות והטוב, הכל זה טוב. זה שאתה לא רואה את זה בעין נכונה, זה בעיה רצינית שלך. זה קלקול וחורבן שלנו. אנחנו צריכים לדעת שהכל רק טוב. אין רע יורד מן השמיים.